זה לא היה מתוכנן להיות 18 שנה. כשנכנסתי לתפקיד, אמרתי, אני בא לשנתיים וחוזר למדע. אבל אז מה שקורה, פתאום זה צריך אותך, וזה צריך אותך, זה כמו אבא, הוא לא יכול לעזוב את הילדים שלו. פה היה לי סיפוק שלא ידעתי שהוא קיים. פתאום אתה רואה שצומח מרכז ואנשים, שזה הולך דור אחר דור, וזה מתפתח. הכי נהניתי מהתודה שהייתי מקבל כמעט כל שנה מאגודת הסטודנטים. וזה ריגש אותי, כי הם לא צריכים לעשות את זה. אין מרכז בינתחומי שהוקם פה שלא היה לו פריצות דרך שעזרו לאנושות בצורה זו או אחרת ולמדינת ישראל, וזה מרגש. ושהחוקר מצלצל לי ואומר לי, פרופסור קווה, תבוא, לא תאמין מה מצאנו, אני עוזב את הכל, הולך, שומע, ואין סיפוק יותר גדול מזה.